שלום חברים, צבי גיא כאן עם סרטון תזכורת, עוד משהו כמו שעתיים מתחילים המבצעים אולי הגדולים ביותר שאני ראיתי של בלק פריידיי, ואני שמתי לכם שוב את הכישורים למבצעים שראיתי. היום הזה, ה-23 לנובמבר, הוא למעשה אחד הימים החזקים של הבלק פריידיי, עם לפחות באספקט של הרחפנים, עם כמה מבצעים מאוד מעניינים שאני אישית הולך להתחרות עליהם, אז שיהיה לכם בהצלחה. יש לנו את האושן מהסי-ג'י 35 שיורד ל-125 דולר, ממש עוד שעה-שעתיים בשעה 12, זה הדבר הזה, אוקיי? זה מחיר מטורף, אני קניתי אותו ביותר מ-50 דולר בפלאש סייל, אז תחשבו שעכשיו זה עוד 50 דולר הנחה, וזה למעשה רחפן סופר מתקדם, GPS, שיודע לעשות בערך הכל. שימו עין לזה, אם יש לכם 600-500 שקלים, קחו את ה-CG, יש לכם קישור פה בתיאור של הסרטון, זה בשעה 12 היום. מעבר לזה, יש לכם את הרחפן מלחמת הכוכבים שאני כבר קניתי בהרבה יותר לצערי. הוא יורד מ-56 דולר למשהו כמו 41 דולר, הם נפטרים מהסחורה. אז אם אתם רוצים להצחיק אנשים בפארק, או סתם להצחיק ילדים, או אני לא יודע מה, להטיס מלחמת הכוכבים כמוני, לכו על זה, 41 דולר, קישור פה בתיאור של הסרטון. יש עוד קישורים בתיאור של הסרטון לרחפנים אחרים, גם מאתמול שדיברנו עליהם. והתזכורת האחרונה זה ל-XKX251, רחפן מרוצים שיש לי, רחפן מרוצים מתחילים שיש לי, שהולך לרדת למחיר פסיכי לגמרי, לא היה בכל תולדות הזמנים של הרחפן הזה, ש-89.99 דולר. אני רכשתי אותו ב-120 במבצע, 89 זה מחיר שאני לא ראיתי אף פעם. כל הכישורים פה בתיאור של הסרטון. הסרטון הזה זה בסך הכל תזכורת לזה שהיום בשעה 12 כל הבלגן הזה מתחיל. חבר'ה, זה אומר שב-11.50 אתם כבר צריכים לפתוח את הכישורים ולהתחיל לרפרש, כי ב-12.01.02 זה לא יהיה. אוקיי? זה פשוט לא יהיה. המבצע הכי מוגבל זה לאושן מה, יש לנו שם 10 יחידות. למלחמת הכוכבים יש 50 יחידות. ואני אגיד לכם בדיוק כמה יש ל-XK. ל-XK יש 20 יחידות, יש לכם פה חתיכת תחרות על כל המבצעים האלו. אז תבחרו רחפן אחד, תקנו אותו כמה שיותר מהר, ואם יש לכם מישהו שיכול לעזור לכם עם הקנייה של השני, אז תעשו את זה. ויש לכם פה בתיאור של הסרטון כמובן את כל הסרטונים. אם אהבתם את התזכורת הזו, תנו לנו לייק כדי שנדע שאתם צריכים יותר תזכורות, כי אני צריך, זה בטוח. יאללה ביי.